היום שאל אותי מישהו שאלה מעניינת. האם כהן שעומד בטרמפיאדה, צריך להקדים אותו שיקח טרמפ ראשון? הרי בגמרא כתוב, וקידשתו, כי את לחם לא יחם ומקריב, קדוש יהיה לך, וקידשתו, מכאן שצריך לקדש את הכהן, שיהיה מושך ידו בפת ראשון, ועולה לתורה ראשון, לוקח ראשון, הכל בקידשתו. אז עכשיו עומדים בטרמפיאדה, פתאום הגיע כהן. האם צריך לתת לו להיות ראשון בטרמפ או לא? מה אתה אומר, אדוני המשפטן? אוי לך ואבוי לך. תחשוב. קודם כל איך אפשר לדעת? לא שווים, אין סדר קדימות שווה, הוא קדם לפניך. תסביר. אם יש שניים שהם שווים. כן. אותה נקודת מוצא, אז יש עניין ש... כלומר, אם אני מביא צלחת עם חמישה שניצלים, ויש חמישה סועדים, אני אומר, כהן, תיקח ראשון. אבל אם אני לוקח צלחת עם ארבעה שניצלים, יש חמישה סועדים, אז ממש לא. ממש ממש לא. זה דבר ראשון. זה דבר ראשון. דבר שני, עוד יותר מזה. אם יש חמישה שניצלים וחמישה סועדים, אבל השניצלים לא שווים בגודלם, כל שניצל הוא בגודל אחר, הוא לא לוקח ראשון. הוא ראשון בין שווים. עכשיו, כשיש לך טרמפים, מי אמר שיהיה עוד טרמפ כזה למקום שאני צריך? אבל כהן לא קודם. גם הוא הגיע עם כולם. הגיע עם כולם בתנאי שלכולם יהיה טרמפ. אבל פה זה לא, לא לכולם יהיה טרמפ. כשהוא מגיע עם כולם, ואוטובוס מגיע, אז אפשר. אז אתה יכול לבוא לשיעור אחר, לשבת הפוך. אמר לי זה פיזיותרפיסט, הייתי בפיזיותרפיה, הוא אמר לי, תדע לך שאתם המורים הורסים את התלמידים. כי תלמיד בוחר איפה לשבת, ואז שנה שלמה יושב ככה. הוא אומר, תחליפו להם כל חצי שנה לפחות. זה אומר שאתה זווית. אבל הוא אמר לי, אם אתה מקשיב לי, ודרך אגב אני מכיר ישיבה אחת שעושים את זה מסיבות אחרות, אבל עושים את זה, כל שבוע הם מזיזים מקום אחד. טיק, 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 ואז כל הגוף מקבל.